אנשים שיש להם ספיישל טריטמנט ויקבלו גלובים במהלך המשחק. אם יש גלובים, אני פה. מוג'ו, הם ייקחו לנו אותה. לא, הם לא, אבל עדיין. אני רק אומר שיהיו עיגולי מוות. אתם יודעים, אפשר גם לעשות מלטיר וקריגן, אבל לקחת את האופציה השנית לסערה שלו, אתם מפעילים אותו ביחד ומשמין קבוצות. אבל זה ציום טוב. זה לא עושה כלום בסערה של מלפל. אבל זה עושה דמת? לא, זה לא עושה נזק. וואלה. משחק ישן, אתה יודע, זה... אני אומר פעם זה היה עושה, כאילו לפני שבוע זה היה עושה. לפני שבוע היה במקרה פאץ'. הפאץ' אתה יכול להגיד, בפאץ' הקודם... פעם גם זה היה לו לייזר, שאתה מוריד את כל הקבוצה עם הלייזר. היה לו לייזר ענקי. אז מותה. לא, לא, אני מדבר על גזו, על הלייזר של גזו. אז מותה כאן, אני לא היה עושה. אז מותה כן, הייתה כניסטניקי שעשו אותה לי. אתה יקרה כך, אמרנו משחק אחרון. מה? לא? אף אחד לא אמר את זה, מה זה? זה מה שאני שמעתי. אתה צריך משקפי שמיעה. אז הם מנצחים או מפסידים. או, בדיוק רציתי לעלות פה על משהו. היי, התנתקתי. למה התנתקת? למה לזוז סתם ככה? מטאטא לא יכול לעלות על הרכבת. הוא לא רוצה מה אתה מביא לי את ג'ואנה? אני לא רוצה את ג'ואנה. ניסיתי למשוך אותך. אתה רוצה גלובים, אין ריפוי. עזבו, גלובים, גלובים. מי מביא פה את הגלוב? מי האמיץ? לא, לא, יש פה שניים. לא, הוא גנב את שניהם, מוג'ו. אה, איך אגב קליפור, הכל בסדר. הריפורט ובדיסקריפט שני הרשום גנב לי גלובי. כמו בזה, אני באתי לזרוק לסל באוברוואץ' והוא בעט לי בכדור. מה כן? מה אתה בא לעזור? צריך משהו? באתי, אתה יודע, רק את לעזור, באתי לעזור. ואני? טוב לב, אני בא לעזור. איי? הוא הגיע, הוא פגע לי בשרוך. וואה. רציתי להרוג אותו, אבל לא הצלחתי. רציתי להרוג את מוג'ו. מה אני אעשה? פעם היית מקורי, מוג'ו. עכשיו יש לך כבר מלא חיקויים סינים. או שאתה החיקוי הסיני, אני לא יודע. הגעתי. איפה הגלוב שנגנב לי? בוא נהרוג אותו? לא, לא,
או, מכה! מוג'ו, אתה מעצבן. אני? מה עשיתי? אתה המוג'ו השני. אתה... אה. אתה לא מת. אתה סטן, הכל, זה, ולא. היי, תראה מי יש פה. נהרוג אותך מוג'ו? כן, אבל אני מתאם לקחת הגלופו. לא, אסור לך. לא, לא להרוג אותו. רשום עליו, הייזנברג. אז זה מה שרשום, מה אני יכול לעשות? אנחנו עוקים את האמצע, כן? מי נשאר פה באמצע? יש פה רק ג'ואנה. הייתה פה ג'ואנה. כמה לך יש? איך יש לך אחד יותר? היה צריך להיות לי שתיים יותר. תהרוג אותו, את הסיילנס הזה מאחורה. אבל יש גלובל למטה. פגעתי בו הכל. איי, מרביצים לי, כואב לי, כואב לי, הוקי. אני בדרך. הם נובים. אני לא יכול לומר ג'ו, אני אמות. עוד שנייה יש לי. עוד שנייה יש לי. זהו. לא יודע, מוג'ו, אתה רמה, אתה צריך פחות גלובים. מה יש פה? גופת קלטוזד? איה מוג'ו, אני? איה? רק מהצבים אני לוקח את הפאוור בלאס. אותה. לא. הוא לא מת. היי, תראה סטוקוב. היי. מה ג'ימי שאנג? אני לא זזתי מהזה, כן. מוג'ו הוא קופץ עליך. אי. רגע, אתה אוכל? גם אין גז לו. אוי שיט. אבל עשיתי את זה מוכן.
מניה כזה. רגע, אני רוצה להרוג מישהו פה באמצע. לא מאמין שהוא הצליח לחסום אותי כך. אוי שיט, אני מת. רוצה להרוג גם. אני בא מפה. אנחנו צריכים פה עזרה קצת? לא? או וואה. לא הבאת את הגלוב! תראה את החוצפן הזה. אתה אוכל? לא. 3.5. היי. אוי, זרקתי הכל על זה. אוי. רגע, אני רוצה את הגלוב. איפה קווירה? הנה. הנה היא. לא, אתם לא. אוי שיט. אני לא יכול לעשות כלום. יש לה מלא מגן. אי אפשר. אתה מת, גם. בוא בוא, let me tell you something. איפה הוא? עושה את הקם? הוא מת, הוא מת. אחרי שהוא עושה את ה-A, אני מרים אותו. או פאק. רגע. קווירה! לא!
אוי שיט, אני מת, מוג'ו. אני מת, אני מת, תחליף לי, מוג'ו, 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 תחליף. אוף. אני עדיין ימות. עשיתי טעות שם. לא, לא צריכים להיות שם בכלל. סתם נשאר. כן, הייתי גרידי. נראה לי פעם ראשונה מתתי. כן. מה אתם אומרים על הדבר הזה למשוך כסף מזומן? אמרו שאם יהיה הפסקות חשמל וכאלה, אז לא יהיה תקופה מסוימת ארוכה שאי אפשר לשלם בכלל באשראי. אז אומרים שהכל יחזור לעבוד אך ורק בזה. גם אם זה יהיה של כמה ימים, לא בטוח שהרשת תעבוד במהירות כזאת. אבל למה שהם יעבדו בכלל... כאילו, יהיה להם קשה לעבוד, כי לא הם מחשבים. כן, אז יהיה עכשיו... כאילו, יש מקומות, יש מקומות שהם סבבה. יש בוס למטה והוא צריך עזרה. טוב, אני בא אליכם. הטלפון שלך עדיין יעבוד. כן, אבל אתה... לא יהיה איך לקבל את האשראי. הוא מכאיב לי. הבוס. כבר הלך. רגע, רגע, סתכלו. מישהו יבוא לפה. לא יודע מי, אבל הוא יבוא לפה. יופי. לא, לא, לא. לא מספיק. אני רוצה את הקיפ שלהם. לי אסור למות, למה? כי קיבלת חיים. היא בסלואו? אנחנו לא כולם פה, רק שידעו. אנחנו לא כולם, אין לנו גז לו. אוי, לא. הוא בסלואו, הוא בסלואו, הוא בסלואו. כמה שהוא רץ מהר, הוא בסלואו עוד שנייה. ניקח את הקמפ למטה, או שאתם רוצים לריב? אני ארד כבר לאובייקטיב. בוא, בוא נריב איתם, בוא, בוא נערוד אותם. בסדר, הוא באובייקטיב. זהירות. וואו, זהירות. זרקתי את זה עליה. הוא זז לאט, ייקח לו זמן. רגע, נעשה את זה, שזה יגן קצת. כי הלמטה שלנו על הפרצוף. וואי, טושים הורגים אותי. רגע. בואו, ברח, ברח. אנחנו פה, אבל ברח. לכולם יש 500 חיים. לא נכון. נכון. כמעט לכולם. ברח, ברח. אוי, לא. יש אחד על האובג'קטיב, אפשר לריב בחוץ. אני מרים אותה. איש, אני בסיילנס.
אחורה, אחורה. הם כולם יצאו, אנחנו 5 נגד 4. היא תברח. וואו! זה יפה. הוא מתפוצץ. איי. לא, מסוכן קצת. וואי, יש על היתושים. תהרוג אותו. וואו, הסופר סלואו הזה. רגע, אני רוצה אותו. בוא, יש זמן, יש גם את ג'ואנה מתה. למטה קצת בסכנה. למעלה גם, אח. לא יודע אם נצליח לדחוף. גז לא מגן למעלה, נדחוף את האמצע. מישהו עשה מעל גז לא תקמפ. הנה. וואו. מה? איך קחו זה, טמפלים? אני אעשה רגע את הקמפ הזה ואז טמפלים? וגם אי אפשר כאילו ארמור לא עוזר בגלל זה, כן? או שבדיוק התרפש מיד לפני. לא, עדיין. חייבים את שניהם. הם במצב הרבה יותר טוב מאיתנו, אנחנו ביתרון. בוא נהרוג אותם. הם מתים, הם מתים, לא אכפת לי מי יש פה. מישהו למעלה? למעלה, למעלה? העמיד נדחף, הלמעלה, הכל נדחף. זהירות מקווירה. קור? לראות עליו? אני מנסה. היי, רותי בסיג' אבל יש לי טופ אקספי ודמג' אז זה בסדר. תראה בכמה עקפתי אותך באקספי, גז לו. לא, גם הדמג' בוא נבדוק, הפסדתי בכמה משחקים הראשונים 500 ומשהו, 560. בוא נבדוק כמה עכשיו הניצחון. 241 כוסים השלם. מעולה, מעולה, זה בדיוק היחס הנכון. יאללה, לילה טוב, אני הלכתי לישון.